תודה. שמי ליאור יבנה, אני ממכון עקבות. אנחנו עוסקים בכמה דברים, בין השאר בהקמה של ארכיון דיגיטלי לחומר שנוגע לסכסוך, גם מחקר משלנו, והנושא שאני עסוק בו בעיקר בדקות הקרובות זה פעילות בנושא הרחבת הגישה של הציבור לארכיונים הממשלתיים. אבל מה שאמר דייב קודם הזכיר לי שיש איזה מסמך שאני תמיד אוהב לצטט ממנו, אז אני אתן ציטוט קצר אפרופו העלמה של אמנת ג'נבה הרביעית, מצב בדבר הוראות ביטחון. בישיבת ממשלה בשני ביולי 67, משה דיין נותן זכירה לממשלה ומספר על פגישה שקיים במוצאי שבת. הוא אומר כך, בערב שבת נפגשנו מר תקוע, יוסף תקוע, שאם אני לא טועה, אז היה מנכ"ל משרד החוץ, ולפני כן היה יועץ משפטי של משרד החוץ, ואולי גם שגריר באו"ם. נפגשנו מר תקוע ואני עם נציג הצלב האדום. הם בראשונה פנו בדרישה, או יותר נכון, בתביעה, שאנחנו נקבל על עצמנו לקיים את אמנת ג'נבה בעניין השטחים כבושים. אני את האמנה הזו לא למדתי ולא מכיר, אבל תקוע, נציג משרד החוץ, אמר שזו צרה צרורה וחלילה לנו לקבל זאת. אמנה זו קובעת שלטון חדש עם סעיפים ללא גבול, והכל בסמכותו של הצלב האדום. אמרתי להם שהיועצים המשפטיים שלנו בודקים אם האמנה זו מתאימה למצב שאנחנו נתונים בו. אם זו רק שאלה של גישה פורמלית, אני מצטער, לא אוכל לתת תשובה חיובית. אבל אנחנו מסופקים אם זה חל. אבל אם מוכנים לדון באופן מעשי מה הם רוצים, ייתכן שבלי לקבל על עצמנו את עניין האמנה, אם הדבר נעשה במסגרת ההתחייבות של מה שהם מציעים, נבדוק אם אנחנו יכולים להיענות. אז זה בישיבת הממשלה בעניין הזה. בשני ביולי? זה השני ביוני. ביולי, כן. אז כמו שעולה גם מהציטוט הזה, הכיבוש ישראל בשטחים הוא פרויקט משפטי לא פחות משהוא פרויקט צבאי או התיישבותי. והיסודות של הפרויקט הזה נוצקו כידוע, וכפי שתיאר צבי ענבר עוד בראשית שנות ה-60, במסגרת ההכנות של הפרקליטות הצבאית לכיבוש הגדה. הפרויקט הזה התעצם והתפתח משך כל שנות הכיבוש מאז, בין השאר בידי משפטנים ממשלתיים וצבאיים. עקבותיו של התיעוד הרב שנוצר במהלך הדרך, חוות דעת ותכתובות פנימיות, מזכרים וזכירות, תמלילי דיונים וטיוטות צווים מצויים ככל הנראה בארכיונים הממשלתיים הגדולים. 52 שנה לאחר 67, הארכיונים הממשלתיים השונים אמורים היו לתת בידינו תיעוד נרחב ומשמעותי של התפתחות הכיבוש הישראלי בשטחים, כינון מוסדותיו, ניהולו והתנהלותו, תיעוד שיכול היה לפרנס כבר בעשורים האחרונים מחקר מקיף ומשמעותי של ההיסטוריה המשפטית של הכיבוש. עם זאת, החסמים השונים לגישת הציבור לארכיונים הממשלתיים הופכים קשים עוד יותר כאשר מדובר בתיעודו של הפרויקט המשפטי של הכיבוש. בארכיון צה"ל פתוח לעיון הציבור רק כאחוז אחד מהתיעוד. תיעוד של משרד הביטחון סגור כמעט לחלוטין. מאות אלפי ארגזי מסמכים בהם מצוי עיקר התיעוד ההיסטורי של משרד המשפטים, כולל פרקליטות המדינה ומחלקת הבג"צים, לא הופקד מעולם בארכיון המדינה והוא סגור במחסני משרד המשפטים. בדקות הקרובות אזכור את עקרונות הדין הקיים בנוגע לגישה לחומרי הארכיונים הממשלתיים ומצב הגישה לארכיונים העיקריים בהם מתועד הפרויקט המשפטי של הכיבוש, ונצביע על פתרונות אפשריים לחסמים בארכיונים אלו. אני אתמקד כאמור בארכיונים הממשלתיים ולא בארכיונים אחרים שנשאיר אותם בשלב זה בצד. העיקרון הבסיסי שקבוע בחוק הארכיונים מ-1955 הוא שהעיון בחומר הארכיונים מותר לכולם ללא אפליה, ואת העיון הזה ניתן להגביל אך ורק על פי תקנות שנקבעו, תקנות העיון. וסעיף 10 אומר כך, כל אדם רשאי לעיין בחומר הארכיוני המופקד בגנזך, אך אפשר להגביל זכות זו בתקנות, ויכול שההגבלה תהיה לפי סוגו של חומר ארכיוני ולפי תקופה קצובה מזמן היווצרו. כלל חשוב נוסף זה שחומר ארכיוני שנפתח לעיונו של יחיד, נפתח לעיונו של הציבור כולו. זה תקנה 9ג בתקנות העיון. התקנות קובעות שחומר ארכיוני שטרם נחשף לעיון הציבור ייפתח לעיון רק לאחר ביצוע בדיקת חשיפה על ידי הגוף הממשלתי שהפקיד אותו, שמכונה המפקיד. כלומר, בניגוד למה שאנחנו מכירים במקומות אחרים בעולם, אין חשיפה אוטומטית בכלל של חומר כאשר עברו כך וכך שנים מעת הפקדתו, לאחר שחלפה מה שנקרא תקופת ההגבלה. כל החומר צריך להיבדק בידי נציג המפקיד טרם חשיפתו.
אם זאת הארכיונים הממשלתיים, מחויבים לכללי הבדיקה והחשיפה שמוכתבים בתקנות העיון. ולצד הבעיות, הם וחלק ממפקידיהם חושפים תיעוד באופן יזום ומטפלים באופן שוטף בבקשות חשיפה מהציבור. בהתאם להוראות סעיף 10א לחוק הארכיונים, תקנות העיון קובעות תקופות שמכונות תקופות הגבלה לחומר הארכיוני, על פי אופיו של החומר ובמקרים מסוימים גם על פי זהות הגורם שיצר אותו. תקופות ההגבלה מפורטות בטבלה בת 8 סעיפים ותתי סעיפים בתקנות העיון, שמכונה התוספת הראשונה. כך למשל, נקבע תקופת הגבלה של 30 שנה לחומר משטרתי, תקופת הגבלה של 50 שנה למה שמכונה בצורה קצת מעורפלת חומר בענייני ביטחון, וכן הלאה. חומר ארכיוני שמצוי בתוך תקופת ההגבלה וטרם נפתח לעיון הציבור נקרא חומר מוגבל. ברירת המחדל שתקפה לגבי הרוב הגדול של החומר הלא ביטחוני בארכיונים הממשלתיים היא הגבלה ל-15 שנה. בסעיפים 2 עד 8 בטבלה נקבעות תקופות ארוכות יותר שמכאמור נעות בין 30 ל-90 שנה. החומרים שמעניינים אותנו בהקשר של מחקר של הכיבוש ורכיבה משפטיים נופלים בדרך כלל בקטגוריה הזו. תקופות ההגבלה, וזה חשוב לזכור כיוון שגם בארכיונים משתדלים מאוד להרפל את זה, הם לא תקופות של חיסוי. המפקידים מחויבים לבדוק לשם חשיפה כל תיעוד שמתבקש בידי הציבור, גם בין אם תקופת ההגבלה עליו חלפה ובין אם לא. לא פעם נחשפים חומרים הרבה לפני תום תקופת ההגבלה שלהם. זה נעוץ בין השאר בהודעה של פרקליטות המדינה במסגרת הבג"ץ שהגיש גרשום גורנברג ב-2005, והפרקליטות הודיעה שם שיודגש כי קציבת התקופות, תקופות ההגבלה, משמעותית בעיקר בכל הנוגע לחשיפה יזומה של חומר, כלומר חשיפה ביוזמת הארכיון או המשרד הממשלתי שיצר את החומר, ובכל הנוגע לבקשות פרטניות לעיון בחומר, התקופות הינן פחות משמעותיות והבקשות נבחנות לגופן. משנבדק חומר ארכיוני לשם החשיפה של ברירת המחדל היא שהוא צריך להיפתח ליום, גם אם מדובר בחומר שמצוי בתקופת הגבלה כאמור. אלא אם כן, המפקיד שבדק את החומר מוצא שפתיחת החומר מעלה חשש לפגיעה באינטרסים מוגנים מסוימים. כל זאת גם אם חלפה תקופת ההגבלה וגם אם טרם חלפה. החלטת המפקיד שלא לפתוח ליום חומר מוגבל לא יכולה להיות שרירותית. הבודק מחויב להראות שהתעורר חשש כי חשיפת החומר תגרום לפגיעה באינטרסים מוגנים מסוימים שמנויים בתקנה 8ב לתקנות העיון. בגדול אנחנו מדברים על האינטרסים המוגנים של ביטחון, יחסי חוץ ופרטיות. אבל צריך לזכור שציון אינטרס מוגן שבשלו הוחלט לא לפתוח חומר לעיון, למשל חשש לפגיעה בביטחון, היא עילה להחלטה אבל לא מהווה נימוק לה. כל החלטה של עילית כזאת חייבת להיות מנומקת כנהוג בדין המנהלי הישראלי. בשורת השיקולים שמחייבים לבחינת בקשה לעיין בחומר מוגבל, התקנות מורות כך. תקנה 9ה מציגה שיקולים שאותם צריך מבצע בדיקה לשקול כדי להחליט בבקשת עיון בחומר מסוים. קודם כל העניין ההיסטורי, המחקרי והציבורי בחומר, או עניינו האישי של המבקש. ב' משך הזמן שחלף ממועד יצירת החומר והיחס בין פרק זמן זה לבין תקופת ההגבלה. והמבחן השלישי הוא ההיקף של החומר מתוך החומר המבוקש, שמן הנמנע לפתוח לעיון בשל חשש לפגיעה באינטרסים המוגנים. וכאמור, על הרשויות הבודקות חלה חובה לספק נימוקים מלאים לכל החלטה שלא לחשוף עבורכם חומר בו ביקשתם לעיין. אז בסך הכל צריך לומר שהחוק הקיים בנוגע לעיון בחומר ארכיוני הוא לא רע. יש לנו את הבעיה הקטנה הזאת של דרישה לבדיקה בכל פתיחה של חומר, בכל חשיפה של חומר. יחד עם זאת, התקנות, לפחות בנוסח שלהן מאז 2010, נוסח ששאב לתוכו הרבה מרוח חופש המידע, וגם לא מעט מהניסוח של חוק חופש המידע והתקנות, התקנות הללו פותחות פתח די נרחב לחשיפה של חומר גם בתוך תקופת ההגבלה. ויחד עם זאת, היקף הגישה בפועל לחומר שמוחזק בארכיונים הממשלתיים, גם אלה שנחשבים, שנותנים שירות לציבור ונחשבים פתוחים, הוא מצומצם למדי. ככה למשל בארכיון המדינה, על פי נתונים שנמסרו לנו בעקבות בקשה על פי חוק חופש המידע, וצריך לומר שהבקשה הזאת נענתה לאחר יותר משנה של המתנה, כולל ניסיון לדרוש מאיתנו כמה אלפי שקלים בלי סיבה של ממש.
בארכיון המדינה רשומים כ2,600,000 תיקים. 22,000 מהם הם תיקי בתי משפט שחשיפתם תלויה בהחלטת בתי המשפט בהתאם לתקנות בתי המשפט ובתי הדין לעבודה, עיון בתיקים. ומתוך כלל תיקי ארכיון המדינה נחשפו עד היום באופן מלא או חלקי בערך 15.5% מהתיקים, כ409,000 תיקים. הגישה לחומרים של ארכיון המדינה כיום נעשית כידוע אך ורק באמצעות אתר ארכיון המדינה, ובאתר עצמו, לפי הנתונים שקיבלנו, זמינים באופן מיידי להורדה רק 11% מסך התיקים בארכיון, כ-191,000 תיקים. הגישה לחומרי ארכיון המדינה בעייתית במידה רבה מסיבות שרק את חלקם מזכיר כאן ממש ברפרוף. אחד זה ביטול חדר העיון והפסקת הגישה לחומר ניירי. יש גם את נושא העברת האחריות לחשיפת חלק גדול מהחומר לידי המפקידים, הגופים הממשלתיים שהפקידו את החומר, שחלקם לא טורח לעסוק בחשיפת חומר כלל. פרקי זמן ממושכים שחולפים בין הזמנת חומר להעלתו במקרים מסוימים לאתר הארכיון, ולאחרונה גם שילוב הצנזורה הצבאית בשלבי מסירת חלק מהחומר לעיון החוקרים. כל אלה בעיות גדולות וחשובות ולא נתעסק בהן כרגע. אני אתעכב על נקודה אחת. בשלהי כהונתו של גנז המדינה הקודם, דוקטור יעקב לזוביק, הוא הביא בעקבות עבודה מאומצת שלו ושל אחרים בצוות עובדי הארכיון, לפרסום של קטלוג של מה שמכונה שם החומר המסווג שמופקד בארכיון המדינה. הכותרים שפורסמו מצביעים על חומר שחשיבותו לחקר ההיסטוריה של מדינת ישראל היא כמובן דרמטית. לפי נתונים שקיבלנו, יותר ממחצית החומר הזה, כ-167,000 תיקים, כבר עברו את תקופת ההגבלה, אך טרם נחשפו. בין כותרי התיקים שפורסמו מצויים אלפים רבים של כותרים שרומזים לחומר ארכיוני הכרחי למחקר שנוגע לכיבוש. עם זאת, עד היום 15 חומרים לאחר פרסום הקטלוג, הארכיון לא השלים את ההערכות שלו לחשיפת החומרים ומתן גישה להם, ובשלב זה הוא לא נותן גישה כלל לחומרים הללו. אני אוסיף כאן שהבוקר קולגה שלי, ההיסטוריון אדם רז, שעובד אצלנו בצוות, קיבל תשובה לשאלה בנושא הזה, לפיה בסוף נובמבר הם ישלבו את קטלוג החומר המסווג בקטלוג הרגיל שבאתר, וניתן יהיה להזמין חומרים, ובאותה נשימה נאמר גם שהדבר לא אמור בקשר למשך הזמן שייקח לפתוח עוד את התיקים האלה לאחר שניתן יהיה להזמין אותם. עכשיו צריך להגיד משהו על הכותרת הזאת, חומר מסווג או קטלוג החומר המסווג. מדובר כאן בחלוקה מנהלית פנימית של הארכיון. הארכיון מחלק את חומריו לחומר מסווג ובלתי מסווג, אבל חוק הארכיונים ותקנות העיון לא מבחינים בין דרגות הסיווג של חומר ארכיוני כפי שהיה בעת שנוצר, וזה לעתים שנים רבות לפני שהופקד בארכיון. הסדרי העיון שקבועים בתקנות ומשתתים כאמור על מקור החומר ואופיו נוגעים לכל החומר הארכיוני שמופקד שם ללא קשר לרמת הסיווג של כל תיק או מסמך של עצמם. בעצם ארכיון המדינה יצר לעצמו מין קלסיפיקציה פנימית של חומר שלא הם קוראים מסווג, ועד לפני זמן לא רב אי אפשר היה לדעת בכלל שהוא קיים, לא כל שכן לבקש לעיין בו ולפתוח אותו. אז כאמור, בינתיים הארכיון מסרב לטפל בהזמנות של החומר הזה, אבל אני מבקש לעודד את כולנו לבקש להזמין חומר מתוך הקטלוג המסווג. אני וגם אחרים סבורים שרק אם יראו בארכיון דרישה מהציבור לעיון בחומר הזה, יקודם הטיפול בהסדרים הטכניים שרק לאחר הסלמתם, כך לטענת גורמים בארכיון, ניתן יהיה לטפל בחשיפת החומר הזה ומסירתו לעיון. וכדי להקל עליכם, פיתחנו לפני כמה חודשים ופרסמנו ממשק קל ונוח לחיפוש בתוך כ-260,000 כותרי קטלוג החומר המסווג, וניתן למצוא אותו באתר האינטרנט שלנו. זה ארכיון המדינה. אני אזכיר שאת ארכיון משרד המשפטים, כארכיון שרלוונטי לנושא שאנחנו מדברים בו, ארכיון המדינה נועד להחזיק את עיקר החומר של משרדי הממשלה. יחד עם זאת, חלק גדול מהחומר לא הופקד מעולם, חלק גדול מהמשרדים לא הופקידו מעולם בארכיון המדינה את החומר שלהם, והוא מוחזק אצלם, בדרך כלל במגנזות פרטיות. על פי נתונים שקיבלנו ממשרד המשפטים, הקטלוג המשרד מחזיק כ4.5 מיליון תיקים, לא כולל תיקי טאבו, וזה צריך לומר בערך שניים מקוף החומר הרשום בארכיון המדינה כולו. אבל משרד המשפטים לא קבע הסדרים לעיון הציבור בחומר הארכיוני שמוחזק אצלו. בקשה שלנו, שוב על פי חוק חופש המידע, לקבל העתק של קטלוג החומר שהם מחזיקים, נענתה בשלילה. גם כשצמצמנו את הבקשה כפי שהם הציעו לקטלוגים של מחלקות מסוימות, עדיין נאמר לנו שמסירת המידע היא בלתי אפשרית.
וגם במקרה הזה, אחת הדרכים להתקדם, לטעמי, היא פניות רבות ככל האפשר למשרד המשפטים ובקשות לעיון בחומר הארכיוני שמוחזק בידיהם. ארכיון מרכזי אחר הוא כמובן ארכיון צה"ל ומערכת הביטחון. ללא גישה סבירה לתיקי יועמ"ש איו"ש, דבלה, לשכת פצ"ר, יועמ"ש מערכת הביטחון, התביעה הצבאית וגופים אחרים, אי אפשר בעצם לחקור את תפקידה ותפקודה של מערכת המשפט הצבאית במסגרת מנגנון הכיבוש ואת קשרי הגומלין שלה עם מערכת המשפט האזרחית. מדובר בארכיון גדול יחסית, מצויים בו כ-12 מיליון תיקי מסמכים, יותר מפי 4 מארכיון המדינה, כמחציתם תיקי פרט, ואחרים נחלקים לכ-5 מיליון תיקים נושאיים, תיקים עניינים, כמו שכפי שמכונים אצלם, ו-1.4 מיליון תיקי פרשה, כלומר תיקים של בתי הדין הצבאיים, בתי המשפט הצבאיים, תיקי חקירה של מצ"ח וכן יוצא באלה. אז אמרנו, בערך 6 מיליון תיקים מעניינים ורלוונטיים, מיד נסיים. ויחד עם זאת, לפי הנתונים שקיבלנו מהם, היקף החומר שפתוח בארכיון הזה הוא זעום, בערך 50,000 תיקים גלויים, שזה בערך 1% מהחומר הענייני, הנושאי, שמוחזק בארכיון צה"ל. אני אדלג מהר, אני אזכיר עוד את ארכיון השב"כ שבלי גישה אליו לא ניתן לעשות מחקר רציני של יחסי המדינה עם האוכלוסייה הפלסטינית בתוך מדינת ישראל, בוודאי של מנגנון הכיבוש, אז ארכיון שהוא סגור לחלוטין. אני לא נכנס לזה כי אני צריך לסיים. יש חובה לארכיון השב"כ לפתוח חומרים, שאלנו אותם כמה חומרים התפתחו לעיון הציבור עד היום. אמרו לנו, כל מה שפתחנו מצוי באתר האינטרנט של השבק, ספרנו 37 מסמכים, אף אחד מהם לא מעניין מחקרית. ויש גם דרכים להתגבר על החסמים האלה, אבל הזמן שלי נגמר, אז אם תרצו לשאול בהמשך, אני אשמח לענות. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לכל חברי המושב. זה היה משהו מאוד מלפק, מצאות מאוד מלפות.